ובימים טוב ישראל היה הרב הראשי במצרים. אז בזמן הטורקי, הטורקים הכירו שיש דת ישראל. נתנו לו סמכות להעניש כל מי שיעבור על הדת, מה שהוא רוצה, כפי ראות עיניו. שמו לו שני זקיפים ושני שוטרים, עודים לימינו, תמיד צימודים אליו. מה שאומר, אם אחד עבר עבריין, חילול שבת או איזה דבר, ואם אותו עשינו מלכות, פדקה. ואלה שוטרים גברתנים, חזקים, טורקים, כל אחד שווארים שלו על האב שלו, כן? ועמדים, כשיש מישהו שעשה איזה עבירה, מביאים אותו לתנא מלכות. כך היה. יום תשעה באב אחד, הרב נכנס להתפלל ברחוב היהודים. בפתח רחוב היהודים יש שם בית קפה. אנשים בטלנים, הולכים שותים שם קפה. טוב, הרב עובר להתפלל, זה בעד בית קפה, אחד בריון אחד, לקח כוס קפה, ככה לעני כל העם, שהכל נהיה בדברו, והתחיל לשתות. בא חברו, אומר לו, אתה לא מתבייש? הרב עובר. אומר לו, מה יש היום? אומר לו, אתה לא יודע, היום תשעה באב. אומר, תשעה באב, תשעה באב. כבר 2000 שנה תשעה באב, לא מספיק? די לנו, שינו. ככה נהיה לו. הרב עמד רגע, שמע, והמשיך דרכו. כאילו לא שמע, המשיך דרכו. הלך להתפלא, כרגיל. זה חשב, הרב לא שם לב את הדברים שלו, הנה, לא עשה לו כלום, לא אמר לו כלום. אבל הרב שמר את הדבר, שמר את זה בלבו. שם, יום פורים, איזה שמחות שעושים, שמחה שבהם כפו, כפר כפרי מה שיש פה. היו העשירים, שר האוצר של המלך היה יהודי, קטאווי פאשה קראו לו, קטאווי זה. היה שולח משלוח מנות, מה ישלח? משלח מעט בומבוני? מעט סוכריות? מה זה? זה מושב שלו. עכשיו אין חברו, שר, שר גדול. הוא יוצא לכל סוכריות, הוא לא יוכל לכל סוכריות לבד? לכן, מה היו עושים? היו עושים במיוחד בשביל השרים האלה, עושים כמו חצר, כולו בסוכר. וארמון, יושב המלך אחשוורוש עם כתר, הכל מסוכר. ואחר כך יש בחצר סוס, רוכב עליו אדם, כותב עליו מרדכי. ואחד מושך את הסוס, כתוב עליו המן. תופלה גדולה, כולה סוכר. כולה בקשה אחת זהב טהור, כולה חתיכה אחת. הכל מסוכר, הכל מדי מתיקה. אז כשעושה לשוח משלוח מנות, מביא את הערבייה שלו, העגלה שלו, אומר לו, לא, כמה זה? וכי השר שהתווכח אותו על גרושים, כמה זה? אומר לו, 50 לירות, קח 50 לירות, יאללה, תלך את זה הביתה. שם את זה בתוך העגלה, לוקח את זה הביתה. הוא שולח את העגלה לשר פלוני, שר אלמוני, אם יש 2-3 כאלה, עושה 2-3 כאלה. בשביל שרים, חברים שלו. ככה היה כל שנה. וזה היו מתפרנסים בעלי המקצוע הזה, שיודעים לעשות את זה, בעיקר בעלי בתי קפה, היו מתפרנסים בזה 6 חודשים. היו מרוויחים הרבה כסף. והנה, הגיע יום פורים, זה הכין בעל בית קפה, הכין החצרות, כן, פסגו על מנותיה, אמנות, כל הדברים. הכין את הכל, בשביל למכור. זה היה ערב יום פורים, שולח הרב את שני השוטרים שלו, תביאו לי מהר לבעל בית קפה פה, שיבוא פה. הם באו, לא שואלים שאלות. מה שהרב אומר להם זה פקודה. באו אליו, שמע, הרב קורא לך. מה, איך? יש לי כל העבודה פה, איך אני אלך? תשמע, אם אתה לא תלך, יש לנו פקודה. אם לא תלך, שים אותך על הכתף שלנו, יאללה, הכפיים יסעו לך. ניקח אותך בכוח. לא, בכוח, לא. מה לעשות? תעזרו לי שכנס שזה בתוך בית הקפה. מכניסים את כל החפצים האלה, חלק נשבר, חלק לא נשבר, נכניסו את זה בפנים. גמרו את הכל, יאללה, הלך איתנו, הולך. הגיע לרב, כן, מה אתה רוצה ממני, אדוני הרב?
אומר לו, אני לא מדבר איתך. אומר להם, תקחו אותו, שימו אותו בחדר הפשפשים. יש חדר שכולם עכברים, מלאים עכברים, מלאים זה, מלאים פשפשים. תשימו אותו שם. עשינו 4 שעות, מעצר, עשינו 4 שעות. אדוני הרב, פורים, מה זה? אמר לו, פורים? כמה שנים אנחנו עושים פורים? 2000 שנה, כל שנה, פורים, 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 כל הזמן, סבעתו כבר. כמו שאמרת, עד תשעה באב. כל שנה תשעה באב, כל שנה תשעה באב, סבענו. גם פה סבענו. תשימו אותו. תקחו אותו, יאללה, זרקו אותו בפנים, שבחה אחת, סגרו עליו. שאר כך עשינו 4 שעות. בא במושג פורים, מי יקנה ממנו משלוח מנות? מי יעשה משלוח מנות אחרי פורים? כבר עברנו ממנו, הוא בוטל קורבנו. אז הוא היה להפסיד כל הכסף שלו. אבל זה הרב, אני חשבתי ששכח, לא שם לב על זה, לא ידעתי שאני אפול בידו של הרב הזה. כן, עשה בו כמו שכתוב. זהו, שמחו את השאלה, מי שיש לו תשעה באב, מגיע לו אחר כך פורים. ושאין לו תשעה באב, גם פורים לא מגיע לו. שום דבר. למה זה הרבה שנים, אתה אומר? גם זה הרבה שנים.